שלום לכל אוהבי תורתך. בעזרת השם, החל ממחר, יום חמישי, י' ב' סיוון, הראשון ביוני, אנחנו מתחילים שיעור מיוחד על הספר רזין גניזין של הרמח"ל. ידוע שהרמח"ל כתב הרבה ספרים על תורת הגאולה. הוא המיוחד, הוא באמת הרמח"ל, הוא המנהל את הגאולה, בחרית הימים, כמו שאמר לו עליון הנביא, את מנהלה. זאת אומרת, אתה מנהל את השכינה במרכבה האחרונה, בגילוי שלפני גילום מלכותו יתברך. על כל פנים, הספר הזה, רזין גניזין, הוא מיוחד, הוא שארית הפלטה של הזוהר תניינה של הרמח"ל. זוהר שהוא כולו מיועד לספה, דהיינו לגלות את הספה, את הסוף, סוף הדרך, קץ הימין של עם ישראל, של העולם כולו. ולכן באמת הספר הזה הוא מה שחסר באמת בביורים ובלימודים שלנו בתורת הגאולה, אחרי שראינו אמר הגאולה, קינת השם צבאות, תיקונים חדשים. ועכשיו רזין גניזין, והפסוק הראשון שנתחיל ללמוד בו בעזרת השם הוא הפסוק לא יסור שבט מיהודה. למה יש צורך במשיח? מה חלקו באמת של יהודה ויוסף? זה התורה שאנחנו מתחילים ממחר בבית.